הבחירות בתל אביב יפו מתקרבות. 26 רשימות מתמודדות על הקול שלכם. במי תבחרו למועצה? ברשימה של חולדאי? ברשימה של מרץ? אולי דווקא בצעירים? כולם מפזרים הבטחות. עיר לכולנו, עיר ללא גבולות, עיר עם גבולות. חלקם מדברות בסיסמאות וחלקם פשוט שותקות. אבל יש רק רשימה אחת שעובדת כבר 15 שנה ועושה למענכם, הירוקים. בניגוד לדיבורים של כולם, לנו יש קבלות. העברנו את רידינג לגז, דאגנו למחזור בכל בניין, ועוד המון דברים שביצענו למען כולכם. אז נכון שהרעיונות של כולם נשמעים מצוינים, אבל אנחנו מתחייבים לביצוע בדיוק כמו שעשינו בעבר. מתחייבים להקמת דיור בר השגה עבור צעירי העיר שלנו, מתחייבים להקמת עשרות כיתות וגנים חדשים, וכמובן שנמשיך לדאוג לסביבה בדיוק כפי שעשינו עד היום. ב-22 באוקטובר, כאשר אתם הולכים להצביע, תזכרו, בשביל שנוכל להמשיך ולעשות בשבילכם, אנחנו צריכים הרבה ירוקים במועצת העיר. מצביעים רש קוף, הירוקים למועצת העיר תל אביב יפו.